סרטון בוואטסאפ אפילו אני אשלח. טוב, תראה. אז יש לנו כמה סרוויסים שיכולים לסייע לנו. מה זה אומר סרוויס? שרתים או אפשרויות? שירותים שנותנים לך. שירותים, שירותים, אוקיי. אז יש גוגל קלאב. קלאב, כן. הנה, קולאב. אתה רואה את הסימן כאילו עם סוף כזה? קולאב, אוקיי. קולאב, קולאב. אתה רואה את הסימן הזה? האין סוף הזה? כן. אני מגדיל את המסך, כן. הנה הוא החמוד הזה. אתה לוחץ עליו. פה צריך להיכנס כי עם הגוגל. עם החשבון גוגל. כן, כן, הוא מבקש כאילו חשבון גוגל. אבל כעיקרון הנה, לחצתי לו New Notebook, New Notebook, ויש לך פה כבר את ה... פה אתה רושם את הדברים שלנו. Print A. נקודה ראשונה עובד. כשאני רוצה לעבוד בפייתון, קולאב. כן, כן, כן. ובקולאב גם יש שיעורים נוספים? בתוך קולאב? כן. לא, בתוך קולאב לא. אני אגיד, אני אראה לך עכשיו איפה יש. עכשיו פה אתה מוסיף. טקסט זה המרקדאון, קוד זה קוד. עכשיו פה אתה יכול לחבר את ה... סתם דוגמה, מיי דיסק. פה אני מתחבר ל... הנה, זה אני מתחבר ל... איך קוראים לזה? לגוגל דרייב שלי. סבבה? כן. כל פעם מבקש, כל פעם כאילו מבקש ככה להתחבר, ואז אתה יכול לעלות דברים מהגוגל דרייב. שייך. אוקיי. וסתם דוגמה, אני אראה לך עכשיו, יש לי פה את הדברים שלי בגוגל. לא. קונקטינג. הנה דרייב, מיי דרייב, הנה אתה רואה הוא מסובר פה, הנה יש לי פה את ה... את הפייתונים שלי, הנה ה... זה אחד הנוטבוקים שלי. אתה רואה? XG בוסט, פתחת אותו? כן, אבל פה הוא נפתח כי סתם משהו נוסף, אבל אני עושה פה פייל אופן, אופן נוטבוק, גוגל דרייב, ואתה פותח קובץ. פתחתי קובץ שנקרא ID. אז הנה קובץ שלי. review, סתם, אפשר לשנות פה. פה זה כאילו דארק מאוד. מה זה אומר? אתה רואה כאילו זה שחור. זה לבן על גבי שחור, לא שחור על גבי לבן. אבל אפשר לשנות את זה, לא נופל פה בדיוק פה בהגדרות, או איפשהו פה. זה כאילו קובץ ששמרת אותו בצורה של כן, דארק כן, מוד. כן, זה קובץ שלי, אני יכול... ואז כשאתה פותח, הוא גם כן פותח אותו בתור דארק מוד. כן, אתה אפילו... כן, אוקיי. לא, לא, דארק מוד זה... דברים שאני פותח. כאילו פייל, אני יכול אופן... אופן נוטבוק. ואז אני יכול פה גוגל דרייב, אפלוד, אני מעלה דברים מהתיקיות שלי. לדוגמה זה נמצא אצלי פה. הנה,
הקובץ שעבדנו עליו היום. הנה הוא. אתה רואה? טוב, זה אפשרות אחת. אוקיי. עוד יש לך אתר שנקרא קאגל. אני אראה לך איך הוא נראה. הוא נראה ככה. עכשיו, זה קאגל, זה אתר שיש לו מלא דאטה סטים ודאטה בייסים. זה בגדול אתר של תחרויות של דאטה סיינס. סבבה? אז פה אתה עושה סיין אין, או כאילו פעם ראשונה אתה עושה רגיל. שזה בסמסטר הקודם. ואז פה יש קריאייט. אתה רואה פה? קריאייט. כן, כמו בעצם, אוקיי. עכשיו פה כן יש לך כל מיני דברים נוספים. אם סתם דוגמה יש לך פה בפייתון. בלרן יש לך כל מיני דברים נוספים כאלה, אבל כשאתה לוחץ קריאייט, הוא שואל אותך מה אתה רוצה לבנות. תחרות לא, מודלים לא, דאטה סטים לא מעלים, יהיו נוטבוק. מה ההבדל בין נוטבוק לדאטה סט? דאטה סט זה המידע שלך. ליצור מידע? כן, לעלות דאטה, דאטאבייס. זאת אומרת, צורת עיבוד שאתה רוצה לעבד בצורה מסוימת, אתה רוצה, זה בעצם דאטאבייס. לא, לא, לא. פה אתה יכול לעלות פה, בתוך הדבר הזה, אתה יכול לעלות פה דאטאבייס, קובץ אקסל, עם הנתונים. אוקיי. אתה יכול להעלות פה תחרות, תשלם כסף. רגע, זה או קליטה אצלי או קליטה אצלך, רגע. אני לא יודע. נעלמת לי, זה או קליטה אצלי או אצלך. לא, לא, אצלי לא. אני בסדר. תראה, אז פה, אגב, גם פה, אתה שומע? כן, מה זה גם פה? איפה זה פה? גם בקלאב, וגם פה אתה משתמש, תשים לב, אתה משתמש פה כביכול ביכולות שלהם, שיש לך פה 4 ג'יגה רם, זיכרון? בשבילי כאילו? CPU שלך, והמודלים יותר מסובכים, אפשר לעבור למעבדים אחרים, ל-GPU, זה בכלל מעבדים מיוחדים של גוגל לדאטה סיינס, לבינה מלאכותית כאילו יותר. זה גבוה ממני, רחוק ממני עדיין. זה גם רחוק ממני כאילו, זה אם תרצה לעשות צ'אט GPT, אז תשתמש בזה. אני מניח שבשביל לפתור תרגילים בפייתון, אני אעזר בצ'אט GPT. לא, אם אתה רוצה לבנות משלך. אז תראה, כעיקרון, פה, אם אתה לא מפעיל את היכולות החזקים יותר, אם אני לא מפעיל? כן, פה אתה צריך, אתה יכול להפעיל פה גם, כאילו מחשב יותר חזק, זה לא מוגבל. בקאגל זה מוגבל, אבל אתה ברגע שנגמר לך הזמן, הוא יכול להיות שזה 12 שעות. ביום? זה מה שיש לי. ברגע שזה נגמר, אתה פשוט מכניס טלפון שלך, מספר טלפון שאתה רוצה לאמת שאתה בן אדם אמיתי. 12 שעות ביממה או 12... 12 שעות אני יכול לעבוד.
מקסימום, לא ביממה, באופן כללי. נראה לי שזה בשבוע או ביום, לא זוכר. אבל אחר כך, גם אם זה נחסם, אתה יכול לשפר. אתה יכול לבקש עוד ופותחים לך עוד. הם פשוט פותחים לפי הצורך. אז פה אתה גם יכול לעשות. בגדול, נתונים, פה זה טיפה יותר מסובך להביא לפה נתונים. לייבא מאיפה? מהקבצים שלי, מה-CSV כן, למשל? מהקבצים שלך זה טיפה יותר קשה, אבל מה... זה גם זורם וזה גם בסדר. לזה לא מספיק להגדיר לו תיקייה שממנה הוא לוקח? לא, פה זה טיפה מסובך כי זה מיועד ל... פה זה מיועד לתחרויות שלהם, של קאגל. בגלל זה הוא רוצה לקחת את הנתונים איך קוראים לו? מהנתונים שלו, אתה מבין? ממה שיש בקאגל כבר. אוקיי. רגע. אתה רואה, אבל יש פה מלא דאטה סטים ואפשר להשתמש מפה בדברים. תכלס יש פה, אני לא רואה שלא יהיה פה איזה נתונים או משהו. כן? אבל בגדול... אתה לא רואה מה שלא יהיה? שתרצה להשתמש באיזה דאטה סט ואין אותו פה. יש פה הכל. אוקיי. אז אפשר להשתמש בדברים מפה. סבבה? אז אפשר לכתוב פה, אפשר לכתוב פה. זה הדברים הנגישים ושלא דורשים ממך עכשיו, לא יודע, יכולות המחשב. לפה ולפה אתה יכול להיכנס גם מטלפון. פה זה טיפה יותר נוח בקלאב, אבל כן. בקלאב זה יותר נוח, אבל פה מה החיסרון פה שאתה לא יכול להשתמש פה ב... כאילו אתה צריך פה קלאב פרו כדי להשתמש במעבדים יותר חזקים, אבל אתה לא צריך את זה. אנחנו לא נגיע לשלב, אולי בקורסים יותר מתקדמים תגיעו לשלב שתצטרכו את היכולות יותר חזקים, אבל בטוח לא בשלבים האלה. לא בשלב של עכשיו. אוקיי. אז יש לנו את הקולאב שיכול לעזור לי לפייתון. גם זה יכול לעזור לך בפייתון. שתיים יכולים לעזור לך בפייתון. אוקיי.